יונית, היום אנחנו הולכים לעשות מתכון משותף ביחד. בעצם הבאנו את העולם שלך ואת העולם שלי, ויצרנו מנה ביחד. יאללה, מתחילים. אז בואי נתחיל עם הקרם שלנו. יאללה. אז אני אראה לך מה אני עושה. אני לוקחת, זה מנה מאוד פשוטה. קודם כל, אני מתחילה עם טיגון של בצל. לחתוך לך את הבצל? כן. אני שמה שמן זית, הפעם גלילי איכותי. מהמם. אני מתחילה עם הבצל שקצצת לי ועם השום. אחר כך אני מוסיפה את הבטטה הקזביה. אצלנו במטבח זה אחד התוספות הטעימות ביותר. אני עושה אותו עם בצלים ועם פלפלים ועם זעפרן, וזה להתעלפת. הבצל שלי הגיע לשקיפות, אמיר, אם אתה יכול להביא לי את השום כדי שאני אוסיף. כן, שים לי פה. ועכשיו אני מוסיף. שחזר של שום. אמיר, אתה לא הולך להתנשק, נו, באמת. לא. אני מוסיפה את הבטטה הקזביה, אני מקלפת אותה. פשוט מאוד לוקחים קולפן רחב, כמו הקולפן של הכרוב, מקלפים את זה ומקבלים את התוצאה של התפוח אדמה הירושלמי. מהמם. אז אני שמה את התפוח אדמה הירושלמי שלי. בעצם אנחנו הולכים לעשות עכשיו קרם של בטטה קזביה. קרם של בטטה קזביה. אמיר, יש לי תפוח אדמה שם, אתה יכול לחתוך לי אותו? כן, הנה אני חותך לך. תדע לך שאני נורא אוהבת לערבב את הבטטה קזביה כשאני עושה את זה בתור ממרח, תפוח אדמה. אפילו לבבות של ארטישוק אני מוסיפה, זה מוסיף ומעשיר את הממרח שלנו. ועכשיו אני נותנת ערבוב קליל ואני מוסיפה שמנת צמחית. כי בעצם אני רוצה שזה יהיה במרקם, אני מבשלת את זה בשמנת צמחית, כן. ואני גם טוחנת אותו עם השמנת צמחית. אני מוסיפה פלפל שחור, שזה הכי הכי פשוט, מלח גס. כן. ואני סוגרת את זה, מבשלת עכשיו את הכל. נותנת להתבשל עד לריכוך. כמו שעושים פירה, אותו דבר, ואחר כך יש לנו עוד שלב אחד קטן במעבד מזון. אני הולך לשדך לקרם המהמם הזה שצריך לעשות לנו, דג מוסר. אוקיי. יש לנו פה פילטים של מוסר, מהממים. תראי כמה הדג יפה. מאוד, הוא בשרני, כיף. לגמרי. אז אני חותך את הדג הזה לחצי, אני לא עושה כזה חתיכה גדולה. ובינתיים חיממתי פה מחבת. אוקיי. אני מוסיף למחבת שמן זית. ואתה מתחיל לצרוב את הדג. נכון. אני צורב לנו את הדג. מתחיל עם האור. עם האור, תמיד עם החלק שהאור כלפי מטה. ו... את רואה את הרעש הזה? זה הרעש שאנחנו רוצים להגיע אליו. צערה שבא לי עכשיו להתחיל לרקוד. לרקוד. ממליח. מלח פלפל. אתה יודע שדג הוא דג... פלפל. מאוד טעים איכשהו בטבע, לא צריך להוסיף לו כל כך הרבה דברים. תראה איזה יופי האור קיבל? בדיוק. קריספיות. איך אתה יודע מתי להפוך את זה, אמיר? ברגע שאנחנו מקבלים מסביב את הלבן הזה, את רואה שהחלבונים מתחילים להתבשל בעצם, של הדג. מה שאני עוד רוצה להוסיף למנה, זה קצת גרידת לימון. ואני גם רוצה לשחות לימון לתוך זה. אנחנו בעצם משתמשים בלימון גם בקליפה וגם במיץ שלו. עכשיו אני מוסיף חתיכה של חמאה לתוך ה... את רואה איך שהאור עולה למעלה? וואו. אנחנו בינתיים מתחילים לקבל בעצם את סיום הבישול שלנו. אנחנו משקיעים אותו בחמאה. את רואה, אנחנו נותנים לדג שלנו להמשיך לעבוד, לקבל צבע יפה, להתבשל כמו שצריך. טוב, אמיר, התפוח אדמה שלי כבר עבר את הריכוך שלו, כל מה שנשאר לי... יפה. זה להעביר אותו בעצם למעבד מזון שלי. עכשיו, אני נורא לא חוששת שזה חם בגלל שיש לי כאן את זה... זה עמיד בחום. בדיוק, בגלל הזכוכית. אני מעבירה, אני טוחנת ואני באה אליך, אוקיי? זה עמם. יונית, את מסתדרת? אני אחזיק את הכלי ואתה תעביר. מה אתה אומר? אוקיי, מהמם. בואו ניקח את המקף, נוריד את כל התכולה שלנו. יפה. מהמם. זה מספיק לנו, יונית? טוב, אמיר, הקרם שלי מוכן. מהמם. אני רק מחכה לדג שלך, ויהיה לו מסיבה. אנחנו תכף מסיימים עם הדג. איזה קרם מאלף יצא לי, תעלפת! מהמם, בואי ניתם. בבקשה. יאללה. יש לנו את זה? מדהים. בגדול אתה צריך להגיד, פרגן! מדהים, מדהים, יוניטוש. לא, אתה כמו המרוקאיות העתיקות האלה, שלא יודעות לפרגן אף פעם, שהם רק הם יודעות לבשל. יאללה, זמר. יוניטוש, אנחנו מרכיבים את המנה? יאללה. קח צלחת יפה. כף יפה. תודה. שים את הקרם המדהים שלי. איזה קרם. סוף סוף השתחררת, כן. באמת מדהים. אחלה, יצירת נוף, כן. ואנחנו ממש מעבירים מהמחבת. יש לנו פה סיליקוניה. מה זה סיליקוניה? זה בעצם אספרגוס ים. ולתת לו הקפצה במחבת. כן.
אפשר מגרוזיה למרוקו שידור? זה לא מגרוזיה. כן? מה זה? מאיפה זה? ספר לי. סיליקוניה. מה זה? דבר, עברית. יש לו טעם חמצמץ. כן. שמנו קצת מלח פלפל, מיץ לימון, ואנחנו משטחים את זה עם הדג שלנו. תביא לי לימון אחד, ממי. זה מה שרציתי להגיד לך, חסר לי לימון פה. אנחנו חושבים אותו דבר. כאילו, עכשיו אתה עושה את הפינפון ואתה עושה את הגרידה, תחתוך חתיכה ותן לאנשים לשחות ככה, אתה יודע. דיברנו על ארוחות מיוחדות, אנחנו משקיעים פה. אמיר, יאללה, אפשר קצת להביא את המוטיב של הבית, די. טוב, אני לא רוצה, אני מתעקשת, אני רוצה להביא את הבית. יוליטוס, מה שאני מוסיף עוד קצת בחמיצות שביקשנו, זה טיפה סומק. ויש לנו מלא מהסרטים. שלפי דעתי לא היה קורה כלום אם היית מגיש את זה בצורה כזאת. אני מקבל ואני פשוט אסחט אותו על הדג שלנו. אמיר, אתה לא יודע, לימון מוסיף המון. לגמרי. יונית, יצרנו פה מנה של שנינו. לקחנו את הבטטה כסביה שלך. נכון. בישלנו ועשינו בזה בעצם קרם. נכון. ואת הדג שרבנו. נכון. מנה כזאת מושלמת דרך אגב, כמנה ראשונה, כמנה פתיחה בכל ארוחה חגיגית, ארוחה משפחתית. אמיר, אבל קח ככה עם הקרם. ברור. בדיוק. והחמצמצות, הלו, הלו, עוד פעם, עוד ביז. איך זה? שלם. טלפת? יאללה, אני גם לוקחת חתיכה. האמת שזה טעים, טעים. וואו, זה מושלם. וואו, אדיר, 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 אדיר. יצא שילוב מושלם. אתה יודע מה זה אומר? שכנראה אנחנו שילוב מושלם ביחד. לגמרי.